רבותיי, אשרי אותו אדם שיודע להרים עיניים למעלה, עיני כל אליך יסברו, העיניים שלי נשואות למעלה, אני יודע מי מאכיל אותי אתה. כשיש לי בעיה בפרנסה, אני לא פונה למעביד ולעובד, ולא, אני פונה אליך, עיני כל אליך יסברו, העיניים שלי אליך. בנו של עולם, תכלס, אתה זה המפרנס לכל. אלה כל צינורות שאתה כיוונת אותם אליי, המעביד, ההוא. מה זה משנה, מאיזה צינור יגיע האוכל, מהצינור הזה, מהצינור ההוא. סדר את הצינורות, ריבונו של עולם. תעשה שם מערכת אינסטלציה, שיהיה כמו שצריך. מה, אני לא יודע, מה, תעשה T, תעשה V, לא יודע מה תעשה. שחרר. אמונה שלמה. לא מאמין שהוא מאכיל אותי. איך אמרתי לכם פעם? איי, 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 אדם שאין לו אמונה. מפחיד. החפץ חיים אומר פעם, פעם. בישראל מסלנט עליו ושלום אומר פעם, איזה יהודי אחד בא אליו ואומר לו, רבי! השיע, הוציא לגן, אוי, אוי, גבל, מה קרה? אל תשאל, רבי, אתה יודע שאני אגלון, לא יודע שאתה אגלון, כן, אגלון? שתי סוסים. אומר לו, הסוסים, שתי הסוסים נותני לחמי, מתו. אומר לו, רבי ישראל סלם, את הסוסים נותני לחמך, אוי לך ביום הדין. אתם מבינים מה הוא מאמין? שהסוס נותן לו לחם. הוא מאמין שהמסעית שלו נותנת לו לחם. שמה, אם אין לי מסעית, אין לי בכלל פרנסה. והוא מאמין שהמכונות של הפרשלה, של המפעל שלו נותנת לו כסף. והוא מאמין, תגידו לי, מה הולך כאן? הוא ורק הוא. יש סיבה ויש מסובב. המסובב זה הוא, זה סיבה. מי הוא עילת העילות וסיבת הסיבות? מי עושה את כל הסיבובים? אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא יכול לתת לך פרנסה מפה. אם הוא רוצה פרנסה מפה. אם הוא רוצה פרנסה משם. כתוב, קשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף. וקשה פרנסתו של אדם כקריעת ים סוף. אחד ההסברים אומרים, מה זה קשה כקריעת ים סוף? מה היה הקושי בקריעת ים סוף? אחד הקשיים שהיה בקריאת ים סוף זה שעם ישראל לא ידעו מאיפה הישועה תבוא, למה? מאחורה מצרים. מצרים עוד רף אחריהם. בלפנים, ים. מהצדדים, מדבר חיות רעות. מאין יבוא עזרי? אז כל אחד דמיין לעצמו איזה, פיתח איזה חשיבה של ישועה. בטח, מה עכשיו נעשה? השם יוריד על המצרים איזה צלעים מהשמיים. השני אמר, לא, בטח.